פסוק י' כי טוב שכרה מסחר כסף ומחרוץ תבואתה. יקריי מפנינים וכל חפציך לא ישבו בה. כלומר, באה כאן איזושהי הערכה לעולם של הכסף לגבי התורה. אומר הגר"א, טוב שכרה מסחר כסף, כי אדם עוסק בעסקי העולם הזה בשני אופנים. אחד, שהוא מוביל סחורה ממדינה למדינה, והיינו להרוויח ממון. ב', שהוא עובד וזורע אדמתו. ועיקר התכלית, אפילו של הסוחר, לקנות תבואה לאכול. בתכלס, בסופו של דבר, כולם צריכים לאכול. אז המטרה הראשונה של כסף זה קיום. הרווחת סחורה היא מעט לפי ערך הרווחת התבואה, כי בתבואה מרוויח לפעמים 5 פעמים נגד מה שזרע ויותר. וסחורה הוא מרוויח לערך 1 מ-5 או מעט יותר. לכן אמר טוב שכרה מסחר כסף מכסף שמרוויח מסחורה. כשאדם הוא סוחר, יש לו את פער התיווך. בדרך כלל רווח שבין לבין, הוא קנה מיצרן, מוכר לקונה בכל שלבי הביניים, בערך 20% פלוס מינוס או יותר. לעומת זאת, כשאדם זורע שדה, הוא יכול להרוויח פי 5. מכמות הזרעים, ואם זאת שדה טובה ואין צורך בהשקיה, יש, בקיצור, בשדה טובה אפשר להרוויח פי 4-5 בממוצע. התורה, הרווח שלה יותר טוב מסחר כסף. מסחר כסף פירושו מסחר, שהכסף הוא אמצעי. ומחרוץ תבואתה, והתבואה שהיא נצרכת יותר מן הכסף, כי היא התכלית והמטרה, תבואתה, הפרי שלה, טוב מחרוץ. העניין שחוכמה היא דוגמת הסחורה. זאת אומרת, מרוויחים גם יותר מה שבעסקי חקלאות, בעסקי יבול, אתה יכול להגיע לשם ל-400-500%. בתורה אתה מרוויח עוד יותר. והעניין, שהחוכמה היא דוגמת הסחורה שמוביל ממדינה למדינה. כן, צריך ללך וללמוד מרבו, כמו שנאמר, באשת חיל בימצא. הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. כבר בייר הגר"א את המזמור המפורסם, אשת חיל בימצא, שכולם משוררים בליל שבת, שזה הכל משל על התורה. תראו שם באריכות. לא מדובר סתם תם על אישה. התורה נמשלה לאישה של יהודי. וטובה ממציאתה, ממציאת כסף מסחורה. כלומר, בפסוק הקודם ראינו חוכמה ובינה. אשרי אדם מצא חוכמה ואדם יפיק תבונה. אלה שתי השכבות שאנחנו רואים לאורך כל המסלול. אז כמו שראינו אתמול, חוכמה זה שאדם קונה מאחרים. ידע. איך משיגים את זה? איך? צריכים להתאמץ. צריך ללך וללמוד מרבו. כמו שבסחורה האדם מחפש שווקים, סחורה טובה, סחורה מצוינת, גם את החוכמה אדם צריך לחפש. שימצא לו רב טוב, שימצא חכם, שילך עד קצה העולם. עד קצה העולם. ככה הוא נודדים מאז ומעולם, מתקופת משה רבינו, תקופת הנביאים, תקופת התנאים, תראו. בתקופת התנאים היו הולכים מעיר לעיר, אצל הרבי עקיבא כאן, אצל רבי אליעזר שם, וכדומה. בגמרא יש בעריכות הרבה מקרים. שלא לדבר על תקופות מאוחרות יותר, שאנשים באמת נסעו מארץ לארץ. כבר בזמן הגמרא נסעו מבבל לארץ ישראל, מארץ ישראל לבבל,
הרבה הרבה סיפורים בכל הש"ס. גם תקופות מאוחרות יותר, תקופת הגאונים, תקופת הראשונים, אנחנו מוצאים אנשים מספרד שנסעו לצרפת, מצרפת לגרמניה, ממרוקו לכאן, משם למרוקו, כל דור וכל דור והתקופות והרבנים והגדולים שלא נסעו, זה מה שהוא אומר. לכן זה נמשל לסחורה. דוגמת הסחורה, החוכמה היא דוגמת הסחורה שמוביל ממדינה למדינה, צריך ללך וללמוד מרבו. הייתה כעוניות סוחר. ואם תמצא את זה, טובה מציאתה ממציאת כסף מסחורה. אם תמצא רב טוב, אם תמצא תורה טובה, אם תמצא חוכמה טובה, תדע לך עשית עסקת חייך. יותר טוב מה שהיית מוצא סחורה וכסף. ותבונה. החלק השני שראינו זה תבונה. להבין דבר דבר מתוך דבר שאתה מוליד בעצמך. תבונה היא מה שמוציא מעצמו מן החוכמה, והיא יותר טובה מן התבועה. שזרה בהגיע כפיו. כמו שנאמר, מפרי כפיה נטעה כרם. זאת אומרת, התבועה, אדם מוציא מהשדה, עמל ויגיע, אבל באמת מרוויח הרבה, 400-500 אחוז, זה שלו. מה שאתה תמציא בתורה, מה שתחדש בחוכמה, יהיה לך הרבה יותר טוב, הרבה יותר תועלת, הרבה יותר ענה. אותה תבונה, לכן זה הולך בסימטריה, בהתאמה. אשרי אדם מצא חוכמה, כי טוב שכרה משכר כסף. אדם יפיק תבונה, ומחרוץ תבועתה. יפיק זה מעצמו. אז כמו תבועה אדם מוציא מהשדה של עצמו, אבל מרוויח 400-500 אחוז, נו, הרבה מאוד. מה שאתה תצליח להוציא מהנפש שלך, מהשכל שלך, מעצמך, יהיה לך רכוש הרבה הרבה יותר גדול. עושר לאין ארוך גדול יותר. הנאה ללא גבול ותכלית. ואמר למעלה, אשרי. הפסוק הקודם הרי ציין אשרי אדם. ועכשיו כי טוב. הפסוק הקודם מתחיל, אשרי אדם מצא חוכמה ואדם מפיק תבונה. המילה אשרי הולכת על שני החלקים. הפסוק הזה שלנו, שהוא העוקב, כי טוב שכרה מסחר כסף ומחרות תבועתה. כלומר, כי טוב הולך שוב על שני חלקי הפסוק. למה דווקא המילים האלה? כמו שאמרו חז"ל במסכת ברכות על פסוק בתהילים, אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. לכן שני המילים האלה הן מופיעות על טוב זמני וטוב קבוע. הטוב הזמני, אשרי, זה עולם הזה, אשרי. טוב זה דבר אבסולוטי, שאין לו גבול ותכלית, זה רק עולם הבא. לכן משתמשים כאן בשני הפסקים. אשרי יהיה לך טוב גם כאן. כי טוב, את זה לך לנצח נצחים. כמו שאמרו חז"ל, שבאדם מסתלק מן העולם. מן הכסף הוא נפרד ישר שהוציאו את הגוף שלו בבית. נגמר, אין כלום. מהקרובים והחברים שלו הוא נפרד על יד הקבר. זהו, לשם אף אחד לא נכנס איתו יותר. והדבר היחיד שהולך איתו לנצח נצחים זה תורה ומצוות ומעשים טובים. זה טוב. זה דבר שאף אחד לא ייקח ממנו, זה חלק מהאני שלו. זה הסיפור המפורסם. מספרים את זה על ויסוצקי. תאי ויסוצקי. מייסד השושלת, זה היה ברוסיה, בתקופת הצאר. כבר אז היה לו שמה מפעל ענק של תאי. שהעסיק אז אלפי עובדים. אז זה לא היה כמו מכונות היום. ופעם בביקור של הצאר ברחבי ממלכתו, הביאו אותו לפגישה עם ויסוצקי. והוא שאל את ויסוצקי, כמה כסף יש לך? כמה חוש? והוא אמר לו שיש לו 5 מיליארד רובלים. 5 מיליארד רובלים זה הרבה כסף, הרבה מאוד. טוב, אחרי זמן קצר, הוא קיבל הזמנה לבוא בדחיפות לעיר הבירה. הזמינו אותו לצר, והצר אמר לו,
אני ביררתי אחרי שחזרתי, ואתה שיקרת אותי. אמרת שיש לך 5 מיליון רובלים, ואמרו לי שיש לך 9 מיליון. העלמת. מי שמשקר את הצער, אחת דינו להמית. צריכים להוציא אותך להורג, רומת את הצער. זה לא כמו להעלים מס הכנסה מאיזה פקיד, מאיזה מישהו, צער. אמר לו ויסוצקי לצער, עוד מלכותו, הצער ירום עודו, לא שיקרתי מילה אחת. מה שאני אמרת לך שיש לי 5 מיליון רובלים, זה מה שאני חילקתי לצדקה במשך חיי. זה חילקתי לעניים. מה שיש לי 9 מיליון, מה שאמרו לך פקידים, זה מה שיש לי כאן על האדמה. עוד בניין, עוד מפעל, עוד מגרש, זה לא שלי. אתה רואה, מדקה אחת אתה יכול לקחת לי את הכל. כי כל מי שהמלך הורג אותו, הוא לוקח לו את החוס שלו. זה שלי? ברגע אחד אני יכול להפסיד את הכל. 5 מיליון, גם הוד מלכותו לא יכול לקחת ממני. זה כבר נמצא במקום בטוח. זה הפירוש מה שיש לי. זה מה שאני יש לי, זה שלי. זה מה שהוא אומר כאן. הדברים האלה שאדם קונה, זה לא תלוי אם הבורסה עולה, הבורסה יורדת, או יש רבולוציה, או יש סיפור כזה, או נהיה חולה, זה יותר טוב. יקרה היא מפנינים, ממשיך הפסוק, וכל חפציך לא ישבו בה. אומר הגר"א, כדרך האדם לרדוף ולקנות דבר מחמת שני דברים. או מחמת שהוא דבר יקר ואינו בדמצא כלל, כגון אבנים טובות ומרגליות, וזה לכבודו. בשביל מה אדם קונה אבנים טובות? כובד, כובד, הכל זה רק כבוד. יש לו מרגלית, יש לו יעלום 2 קראט, 6 קראט, וואה, כבוד. זה הכל, עוד אף אחד לא נהיה יותר בריא מיעלום. כבוד. זה לא חפץ נצרך. או מחמת שהוא צריך לזה מאוד, כמו תבועה וכדומה. אדם מחפש מאוד מה שחיוני לו, אם זה תבועה או רפואה, הוא צריך את זה לחיים. או כבוד, הוא קונה ממון שלא כבוד. וזה שאומר שצריך לרדוף אחר התורה מאוד. כי מגדר היוקר היא יקרה מפנינים, שהם יקרים מכל דבר שבעולם. ומגדר הצורך, כל חפציך לא ישבו בה, כי לזה צורך יותר מכל דבר, כי הוא חייך ואורך ימיך. כמו שכתוב בספר דברים. ובמי יש יותר צורך מחיים? כלומר, התורה, החוכמה היא עצם החיים. שוב המקבילה. יש אדם שרוצה דברים. למה? שלא כבוד. אומר לו, שלמה, הכבוד שהתורה תיתן לך זה יותר מהכל. זה יותר מהכל. כי מכבדה יכבד. אין כבוד אל התורה. יקרה עם מפנינים. אז אנשים רצים מכל העולם לחפש. כאן הוא קנה, יש בתי מחירה בינלאומיים, סודביס, מוכרים אומנות, תמונות, ואדם יש לו איזו תמונה של רמברנט, של ואן גוך. רוב האנשים שיש להם את התמונות האלה, הם לא יודעים איך לתלות אותה, כבר רוב האנשים תלו אותם הפוך. זה עולה 5 מיליון דולר, 7 מיליון, הוא צריך שידעו שיש לו. הוא צריך, אז הוא רץ לאיזו תערוכה שמוכרים יעלומים גדולים, 5, 6, היעלום הכי גדול בעולם, כדומה, כבוד. זה הוא רץ. אומר לו, שלמה מלך שווה שתרוץ אחרי התורה, זה יותר מהכל. זה פנינים. לעומת זאת, חפצים, אלה דברים שאתה צריך, חיוניים, לקיום, זה יותר מהכל. כל חפציך לא ישבו בה. וחז"ל פרשו את זה במסכת פאה בתלמוד ירושלמי. כל חפציך, אפילו כל המצוות כולם, 612 מצוות, אינם שוות לדבר אחד מן התורה. עכשיו, מצווה אחת של תלמוד תורה, היא שווה יותר בערכה מכל המצוות. למה? משה רבינו ספר דברים, זה החיים שלך. כי הוא חייך.
פירוש, הדבר. כי נר מצווה ותורה הוא. המצוות, אומר הפסוק, הם כמו נר. אור קטן. התורה היא עצם האור. והנשמות הם אור. מה עם הנשמות? כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את הנשמות ביום הראשון לבריאת העולם. והמהות שלהם האמיתית היא אור. אור פירושו בהשגה שלנו הדבר הכי רוחני שקיים בכלל. מעבר להכל. וזה מאותו חומר כביכול של התורה. לכן זה נקרא אורייתא וישראל חד הם. שהתורה וישראל הם חד. ולכן כתוב 60 ריבו אותיות לתורה ו-60 ריבו נשמות ישראל. תיאה באטליה. שכל נשמה של ישראל יונקת מאחד מאותיות התורה. כלומר זה שווה ערך. ויש את הקודקוד השלישי כביכול, ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חד, כמו שכתוב בזוהר והובא פעמים רבות בנפש החיים. אז זה מה שאומר כאן. כי הפסוק אומר בתורה כי הוא חייך. מה פירוש שהוא חייך? יש דברים צריך לצורך החיים, אבל זה לא החיים. אני צריך לחם ומים, כי בלי לחם ומים באדם לא חי. אבל אז אני אשאל, אז מה, החיים שלי זה לחם ומים? לא. משל למה הדבר דומה? המכונית צריכה דלק כדי לנסוע. בלי דלק היא לא נוסעת. אז האם אני יכול להגיד שהדלק זה המכונית? לא. רק היא נצרכת לדלק. המצוות זה נצרך לה, אבל זה לא יוצא מנשמה. מחייב את זה, מצוות תעשה ולא תעשה, כמו שהתבאר באריכות. אבל התורה היא עצם הנפש, היא עצם המציאות, היא עצם המכונית כביכול. זה פירושו אורייתא וישראל חדם. וידוע הסיפור, שפעם באיזו אספה, ישבו אנשים ודיברו, בנים גדולים. ואחד אמר, שהתורה זה הדבר הכי חשוב, הכי עיקרי בחיים של יהודי. אז קטע אותו רבו עובר, זכרונו לברכה, ראש שיבת קמניץ, ואמר אני מוחה, זה לא הסבר נכון, זאת לא הגדרה נכונה. כשאתה אומר שזה עיקר החיים, פירושו שיש עוד דברים. זה הכי חשוב, נכון? תורה זה הכי חשוב, אבל יש עוד דברים, וזה לא נכון. הגדרה אמיתית שזה עצם החיים. וזה אנחנו אומרים בתפילה כל ערב, כל ילד קטן אומר, כי הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נהגה יום ולילה. זאת אומרת, איך אנחנו מגדירים את התורה? בתפילה, במילים פשוטות, פשט, פשט. כי הם חיינו. פירושו החיים. מה פירוש החיים? זאת התשובה. אנשים לא יודעים להגדיר מה זה החיים. אתם יודעים כמה ספרים כבר נכתבו? כמה מילים כבר נשפכו? מה זה? היות האדם עלי אדמות, להגדיר מה זה החיים, אף אחד לא יוכל לעולם ועד. כי להגדיר דבר יכול רק מי שעשה אותו. אז איך בן אדם יכול להגדיר מה זה החיים? עד היום, הויטליטי, החיים, כל הספרים, כל המחקרים, הכל זה מסביב לה. אף אחד, ומודים היום אנשי המדע שבנקודה לא יוכלו לגוע אף פעם. מה זה החיים? החיים... זה הקדוש ברוך הוא גילה, כי הם חייך. החיים זה התורה. לכן התורה קדמה לעולם. בכוח אותה איכות גבוהה ביותר של התורה נברא הנפש האדם. וגם בה יש דרגות. גם בה, זה פירוש של הפסוק כאן. ככה מסביר הגר"א. כל חפציך לא ישבו בה. לא רק חפצי חולין, אלא גם כל החפצים של התורה. חפציך של הקדוש ברוך הוא. ככה פרשו חזל את הפסוק. לא ישבו בה בתורה. למה? כי המציאות, כי עצם החיים.